היי, אני חייב לדבר איתכם על משהו. אני רואה את כל מה שיש לכם להגיד על הרכבת, ואני חושב שהגיע הזמן שנדבר. זאת אומרת, לא אתם ואני, על מה יש לנו לדבר? אתם והרכבת, או יותר נכון, המנכ״ל וההנהלה של הרכבת, בשיחה מכל הלב. אתם שואלים, והם עונים. זהו, זה כזה פשוט. יאללה, תתחילו לדבר. הלו. די!